שלום, אני עופר, ואני מוביל חשמבי רכבת פתוחה. החשמבי הזה עוסק ברכבת ישראל, ובלאסוף ולשתף את הציבור, ובמיוחד הציבור הנוסעים, במידע על תפקוד הרכבת. למה זה חשוב? כי רכבת ישראל היא גוף ציבורי, שנוגע בהמון ישראלים כל יום, הרבה אנשים נוסעים בו, ורכבת ישראל לא משתפת את הציבור במידע הכי בסיסי, שזה המידע על זמני הרכבות והאיחורים. עכשיו, אני אומר את זה עם כוכבית, כי רכבת ישראל כן משתפת משהו, היא נותנת מדד יומי על איחור הרכבות בכל הארץ, אין לזה חלוקה לערים או משהו כזה, והמדד הזה נמדד רק על התחנה האחרונה של כל קו. זאת אומרת שאם רכבת יצאה מבאר שבע והגיעה לנהריה, אז אם היא איחרה ביותר מחמש דקות בנהריה, אז היא תחשב רכבת מאחרת. אבל לא מסתכלים נגיד כמה היא איחרה בתחנות תל אביב, ששם הרוב הנוסעים עלו וירדו. אז בעצם המדד הזה לא משקף את החוויה של הנוסע. וזה משהו שאנחנו שואפים לתקן. אז החשמביר שלנו יש לו כמה יוזמות. אחת היוזמות היא לאסוף את הנתונים בעצמנו בעזרת אפליקציה שהנוסעים מתקינים. יש עוד יוזמה שהיא לאסוף, לבקש את המידע מהרכבת, ואנחנו כן קיבלנו איזשהו מידע מהרכבת, והמידע הוא מאוד גולמי, והיוזמה הזאת, המטרה שלה היא בעצם לאבד את המידע ולהנגיש אותו לציבור, כמו פרויקטים אחרים של הסדנה. אלה שתי היוזמות בעצם של הפרויקט. ועכשיו, איזה אנשים אנחנו מחפשים? אז אנחנו מחפשים, אם אתם מפתח אנדרואיד או מפתחת אנדרואיד, אז אנחנו מאוד רוצים לפגוש אותך או אותך. כנ"ל לגבי בעלי ידע בלינוקס ופייתון. עם ג'אנגו אז זה עוד יותר טוב. וכנ"ל לגבי אנשים בעלי SQL ועיבוד של מידע גדול, כי מדובר פה בהמון מידע על איחורי רכבות. דוגמה, המידע שיש לנו זה 3 מיליון רשומות, ואנחנו מחפשים גם אנשים שיודעים להתמודד עם כאלה כמויות של מידע. אם אתם עונים על אחד מהדברים האלה, אז בכיף תפנו אליי באיזה אמצעי שאתם רוצים, במייל או פנים אל פנים, ואני אשמח.